את העניין הזה שאנחנו רואים את מקום המקדש. פה אנחנו צריכים להביא דבר ראשון בבוקר, אנחנו צריכים להביא תמיד ששחר מביאים כבש אחר תמים בין שנתו שחיטתו בצפון וקיבול דמו בכלי שרת בצפון. זורקים את הדם על ידי שתי מתנות שאין ארבעה, מתנה ראשונה על קרן מזרחית צפונית, מתנה שנייה על קרן מערבית דרומית, שערי אדם שופך ליסוד דרומי. שני כהנים נמצאים בהיכל, אחד מטיב חמש נרות ואחד מטיב ואחד מדשן את המזבח, מפשיטים את העולם, מנתחים נתחים, מחלקים לאיברים, מעלים את האיברים למזבח, מעלים את המזבח, מולכים אותם, מביאים אותם גם מנחת פסחים, מנחת חבטין ויין לניסוך, מנחת חבטין, תאונה, הגשה בקרן מערבית דרומית. כהן לוקח גחלים מהמזבח, ועוד כהן לוקח תורת, נכנסים להיכל, כל הכהנים נכנסים להשתחוות, כהן אחד, הכהן עם הגחלים, שופך את הגחלים למזבח, אדם משתחווה ויוצא, הכהן עם הקטורת, מחכה שכולם יפרשו מהיכל והעולם, בין העולם למזבח, מחתיר את הקטורת, משתחווה ויוצא. כל הכהנים שהשתחוו, היה אסור להם להיות בפנים. כהנים שעוד לא השתחוו, עד עכשיו משתחווים, נכנסים להשתחוות. הכהן תמצאים את הנרות, נשים שתי נרות אחרונים, משתחווה ויוצא. עולים למזבח, מחסירים את האיברים. הכהנים עומדים בין האולם ולמזבח, מברכים ברכת כהנים, ואז עולים למזבח, מחסירים את האיברים. הראש ראשון לחדר שער האיברים, מקצירים את המנחת נפשכים, מנחת חבטים, ומתחילים את היין בכל כלי שיר. לאחר מכן עם ישראל מביא היום, מביאים עולת ראייה ושלמי חגיגה. עולת ראייה, שחיטתה בצפון, סומכים עליה, ואחרי זה שחיטתה בצפון וכיבוד דמה יכולה להישאר בצפון, ואדם טעון שתי מתנות שאין ארבע. השלמי חגיגה נשחטים בכל מקום בעזרה, וגם השמיכה יכולה להיות בכל מקום בעזרה. אפשר לבוא למאחורי בית קודש הקודשים, כתוב בגמרא שהיה לול מאחורי בית קודש הקודשים. ודרך הלול הזה אפשר לראות לתוך קודש הקודשים, ו... לראות את הקרובים מעורים זה בזה, ולדעת שראו חיבתכם לפני המקום, כחיבת בעל ואשתו. זכר ונקבה. חיבת זכר ונקבה, כי בחיבת, כמו בעל ואשתו, החיבה הזאת מתבטאת בקרובים, ואת זה היו גוללים את הפרוכת שיהיה אפשר להסתכל. אז את זה עשו בשעת השלמי חגיגה, שאפשר לבוא מאחורי בית קודש הקודשים. שחיטתה בכל מקום בעברה, וזורקים את הדם שתי מתנות שאין ארבע. מתנה ראשונה על קרן מזרחית צפונית, מתנה שנייה על קרן מערבית דרומית. את העולה מנתחים נתחים, מחלקים לאיברים, מעלים למזבח, והשלמים, אז מנתחים מזה את החזה והשוק ואת האמורים, מניחים על ידי הבעלים, ואז הבעלים, יחד עם הכהן, מוליך, מביא, מעלה ומוריד. זה הסדר של תנופה, לעצור רוחות רעות וטללים רעים. הקדוש ברוך הוא יעזרנו להציל אותנו מכל מיני פורענויות, ולדעת שהקדוש ברוך הוא שמיים והארץ שלו, ארבע רוחות השמיים שלו, ונזכה לעשות קורבנות חבותינו, צמידים כסדרם וספים כלחתם, וקורבנות עולת ראייה ושלמי חגיגה.